לאחר סיום של פעולה, פעולת הייבוש, אני מרים את זה מפה, כן. מרים אותו, ואני מנקה. כן. איך מנקים את זה? סתם שוטפים? אני שוטף את זה? פה פותח את זה? כן. אז יש פה גם דלק. בקשה, תעצור רגע, אני אראה לך. הכוונה? עם היד. עם היד? לא שוטפים את זה עם מים? לא. מה יש שם? כאילו סיבים, דברים כאלה. אוקיי, בסדר, מנקים עם היד.